שמונה חודשים חלפו מהרגע הזה שבו ירה למוות אריה שיף מערד במוחמד אלטרה שפרץ לרכבו. מאז התעוררה סערה ציבורית גדולה על רקע אובדן המשילות והביטחון בדרום, והיום מרשיע בית המשפט את שיף בהמתה בקלות דעת. אנחנו שמחים שהגענו ליום הזה. אנחנו חושבים איפה היינו עד לפני כמה חודשים, כשהמשטרה רצתה להחזיק את אריה שיף במעצר עד תום הליכים, שדיברו איתנו על 12 שנות מאסר. למזלנו, כל אלה ירדו מהפרק בזכות עבודה נהדרת של עורכי הדין שלנו ובזכות התמיכה הגדולה שקיבלנו מכל עם ישראל. לאורך הדיונים טען אריה שיף שפעל מתוך הגנה עצמית וירה בכנופיית הגנבים שהגיע בנובמבר בשנה שעברה לפרוץ לביתו. אריה, אתה רוצה להגיב על הסרטון? הבוקר במסגרת הסדר טיעון הודע כי ירה למוות באחד הגנבים, מוחמד אלטרש. אח שלי, זה אדם שלי. זה אח שלי, יש לי 10 ילדים. שתי אנשים, שתי בתים. מי מטפל בעניין הזה עכשיו? אבל למרות שהעונש המרבי בעבירה הזאת הוא 12 שנות מאסר בפועל, נשיאת בית המשפט המחוזי בבאר שבע, רויטל יפה כץ, ביקשה חוות דעת שתאפשר לשיף לשאת את העונש בעבודות שירות בלבד. אדם ב-71 קם בלילה, בישון לילה, כשגונבים לו את האוטו ולידו יש את אשתו שישנה בקרוון וכשעלולים אולי לפגוע בה, אנחנו קרובים להגנה עצמית. זה היום היה ההסדר. אנחנו מאוד קרובים אליו. מבחינה אובייקטיבית הוא לא בהגנה עצמית, סובייקטיבית הוא הרגיש שהוא חייב לעשות את המעשה הזה, ואז זה ההסדר. בני משפחת שיף נשמו היום לרווחה. אריה, אב שקול, כבר בן 71, לא צפוי להיכנס לכלא. הם ביקשו להודות להמונים שהפגינו והפעילו לחץ כבד למען אב המשפחה. ההחלטה הסופית בעניינו צפויה להתקבל בעוד כחודשיים.